היום יום שני, א' באלול, החמישי באוגוסט, למניינם, חדשות סופיה, הכותרות. לצמצם נזקים, בנט הנחה להיערך לסגר בחגי תשרי. בהוראת גנץ, החלו עבודות להנגשת מערת המכפלה. למעלה מ-3,300 מאומתים ביממה, 360 במצב קשה. לאחר רמיסת הכשרות, על הכוונת רפורמה בגיור. ולסיום, אב בית דין של טבריה, הגאון רבי אברהם דוב אוירבך, זכר צדיק לברכה. שלום רב לכם. ברקע הזינוק הדרמטי בתחלואת הקורונה, ראש הממשלה נפתלי בנט הנחה להיערך להטלת סגר רביעי בחגי תשרי. כך עולה ממסמך סודי של קבינט הקורונה שנחשף על ידי מיכאל שמש בכאן חדשות. על פי הדיווח במסמך הסיכום של דיון הקבינט שנערך ביום שלישי שעבר נכתב, ראש הממשלה ציין את המאמצים העיקריים בהם אנו מתמקדים. במידה וכל אלה לא יעזרו, נידרש להגבלות חמורות יותר, לרבות סגר, שאותו נתזמן קרוב לוודאי לתקופת החגים כדי לצמצם נזקים, כולל במערכת החינוך. בישיבת הממשלה הבוקר התגלה עימות בנוגע לאופציית הסגר, כשמספר שרים דרשו להפסיק אפילו את השימוש במילה סגר. על פי הדיווחים מתוך הישיבה, שרת החינוך יפעת שאשא ביטון אמרה, מעבר לעובדה שאנחנו צריכים להסיר את נושא הסגר מסדר היום, עצם זה שאנחנו מדברים על זה, אנחנו מקבעים מציאות בשטח. יש ביטולים ואנשים נמצאים בחרדה קיומית על הפרנסה שלהם, ראינו גרפים, לא משנה אם מדינות עשו סגר או לא עשו סגר, הגרף של התחלואה נראה אותו דבר. לאחר שנים של מאבק, הבוקר הותר לפרסום כי מאתמול החלו עבודות להנגשת מערת המכפלה בהוראת שר הביטחון וסגן ראש הממשלה בני גנץ. גנץ, שדחה כמה פעמים את פתיחת העבודות, הורה להתחיל את העבודות אתמול, שהתבצעו על ידי אגף ההנדסה והבינוי במשרד הביטחון, ובפיקוח קצין מטה, ארכיאולוגיה של המנהל האזרחי, וצפויות להימשך כחצי שנה. משרד הביטחון מסרו כי הפתרון להנגשת מערת המכפלה כולל בניית ציר גישה ממתחם החנויות לרחבת המערה ומעלון עם גשר שאפשר למתפללים בני כל הדתות להגיע לאתר. כאמור, עד תחילת העבודות אתמול גנץ הורה לדחות את תחילתן מספר פעמים וכמה חברי כנסת ממפלגות הימין ביקשו ודרשו שיאפשר להתחיל בעבודות. תחלואת הקורונה בישראל גואה מיום ליום בעקבות התפשטות זן הדלטה וזן הדלטה פלוס שמדביק באחוזים גבוהים גם במחוסנים. מספרם של החולים הקשה עומד נכון להיום על 360 בני אדם, מדובר על עלייה נוספת ומדאיגה בצל מספר המאומתים הגבוה. הבוקר דיווח משרד הבריאות כי 3,372 בני אדם חולי קורונה נוספים הובחנו בישראל במהלך היממה האחרונה. בכך עלה מספר החולים מתחילת התפרצות הנגיף בארץ ל-902,148 בני אדם, כאשר על פי הנתונים במהלך היממה האחרונה בוצעו 104,971 בדיקות לחשודים כחולי קורונה. אחרי רפורמת הכשרות שהושגה וגרמה לסערה במסדרונות הרבנות, מתחיל שר הדתות מתן כהנא לקדם גם את רפורמת הגיור, שצפויה גם היא, על פי מה שידוע כרגע, להביא בשורה משמעותית לגורמים האורתודוקסיים, הליברליים, ולהכעיס את החברי כנסת ואת הרבנים החרדים. כך מפרסם הבוקר חנן גרינבלד בישראל היום. על פי הדיווח, שר הדתות פתח בימים האחרונים בסדרת התייעצויות לקראת גיבוש חוק גיור ממלכתי. את סבב ההתייעצויות מעוניין השר לפתוח עם הרבנים הראשיים, והוא כבר פנה אליהם בבקשה להיפגש בנושא. על פי מה שידוע כרגע, הרב דוד לאו, נשיא בית הדין הרבני הגדול, מעוניין להיפגש עם השר ולהעביר לו את הדגשים שחשובים לו. לגבי הרב יצחק יוסף, שזוהם על רפורמת הכשרות ואף פרסם בשבוע שעבר מכתב חריף ביותר לגביה עם חברי מועצת הרבנות, הסבירות לכך שיסכים להיפגש עם השר כהנא ולדון במתווה לרפורמה, שגם היא תהיה סדין אדום למגזר החרדי, קטנה מאוד. אבל בעולם הרבנות, מהיר טבריה מגיעה הבוקר הבשורה מרה על פטירתו של הגאון רבי אברהם דוב אוירבך, זכר צדיק וקדוש לברכה, אב בדין העיר טבריה, ובנו של הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה. הרב נולד לפני 86 שנים בשנת תפרש צדיק ה' בשכונת שערי חסד בירושלים, תחילה למד בעץ חיים ולאחר מכן בישיבת סלבודקה. בהגיעו לקשרי השידוכים ניסה לרבנית יפה מרים, ביתו של הגאון רבי אשר זאב ורנר, זכר צדיק לברכה.
אב בית דין הקודם של טבריה, לאחר פטירת חמיו לפני למעלה מ-40 שנים, הוא מונה לאב בית דין טבריה תחתיו, והחזיק בידו כוח רב והשפעה גדולה על חיי הדת בעיר, כאשר לחם בעוז את מלחמתה של השבת הקדושה, וכן מערכת הכשרות שעמדה תחת אחריותו, נודעה לשם ולתהילה, ורבים סמכו עליה. יהי זכרו ברוך. ועד כאן מדורת החדשות של צופיה, נשוב בעזרת השם גם מחר לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות, ממני ומצוות המהדורה, נפתלי הופמן ואוריאל כהן. נאחל לכם ערב טוב ובשורות טובות.